לכם, ברוכים הבאים לתוכנית שלי כאן, יום רביעי, כיכר רבים, ערב טוב לכנרת בראשי. ערב טוב, שמעון. ערב טוב לסמדר שמואלי. ערב טוב. טוב, נתחיל מההתחלה. כנרת, מה סלחת היום? כלום. יפה. כלום, שום דבר. לא. סמדר. אני יכולה להגיד לך מה לא עשה לי את היום, אם אתה רוצה לשמוע. מה לא עשה לך את היום? שאיציק שמולי עזב את החיים הפוליטיים. נכון, למה הוא התפטר? אבל למה הוא צריך להתפטר? אני חושבת, זה כל מה שקורה, כל העניין של החיסונים, לא חיסונים, כל הקורונה, כל המוטציות. אבל זה גם... תגידו, מה עם יעקב שלומי? זה גם היה שנה, אנחנו כבר מתמודדים עם זה שנה. אני מתמודדת עם זה היום, ואני אומרת לך בכנות רבה, שאני חושבת שאנחנו כציבור הפסדנו אחלה פרלמנטר, הפסדנו את איציק שמולי, וזה לא רלוונטי באיזה מפלגה הוא היה, הוא היה שר רווחה, הוא הצליח לעשות פה במינימום זמן, ובחוסר תקציב, ובכל הכאוס, בואו אני אראה לכם, ובכל הכאוס של הקורונה, הוא הצליח לעשות הרבה. סחטן, החמאתם לו, בואו נראה, אני אראה לכם מה עשה לי איתם, הוא לא עשה לי את זה, בבקשה מוסי, מי רוצה להקריא? מביניכם, סמדר. לא משנה. בבקשה. שמעתם איך כל מגישי התוכניות פותחים בקריאה לכו להתחסן, וראיתם איך כל פוליטיקאי שאינו אומר זאת חוטף ממנו ביקורת נוקבת? גם אני לא. דמיינו מצב מטורף שבו יש בכל יום בשבוע פיגוע, ושאמירה ברורה בתקשורת יכולה לסייע במניעתו, אבל היא מסרבת לעשות זאת, אז זה המצב. של לימור סמימיין דרש. נכון, חשבתי שנפתח, כמו שסוכם עם מודעות בדבריה, תכף נראה את זה, אני מקווה שמוסי תשים את זה ולא את זה. טוב, בואי נראה את זה, בבקשה. ואז נעשה דיון. טוב, אנחנו רואים פה מודעות שהעלתה אישה מטבריה היום בפייסבוק. נורא והיום. חיסוני המוות. זה מודעות שנפוצות בטבריה לצערי הרב. יכול להיות שבעוד מקומות בארץ. וצריך להגיד את זה לציבור, חברים. תורה כנרת, לי זה עשה את היום. זה דבר לך נורא... את היום, זה דבר שלא עשה, עשה לי את היום מבחינת חשיבות. מבחינת... אוקיי. יש פה איזה קמפיין שהולך בין אנשים שפוחדים מטכנולוגיה וחשש לכל מיני שבבים שמכניסים להם, לבין התקשורת, ואני אגיד את זה בבוטות ואתם יכולים לריב איתי, שמבינה שאם נתניהו יצליח בפרויקט החיסונים, זה פוגע בקמפיין שהיא עושה נגדו, וחלק מהתקשורת הישראלית מעדיף שלא נלך להתחסן, ושחלילה אנשים פה ימשיכו להידבק, וגם יקרו להם מקרים רעים, העיקר... שנתניהו ייקשל, ולכן אני קודם כל אומר, אני מקווה שאתם מצטרפות אליי, לכו להתחסן. עכשיו אני רוצה לשמוע אותך, כנרת, מה את אומרת על הקונספירציה שהגיתי עכשיו? או שזה לא? אני לא חושבת שזו קונספירציה, אני גם טוענת את זה, אני חושבת שבאמת בתקשורת הישראלית ובערוצים המסחריים יושבים אנשים שהם חלק ממפלגות פוליטיות במסווה של עיתונאים, והם יושבים והם פשוט עושים תעמולה והם מהנדסי תודעה והם רומזים, הרי מה הם עושים? תסתכל, לדוגמה, כותרת באה ואומרת, צעיר בן 19 חטף אירוע לבבי אחרי שהתחסן, ואז רק אחרי שאתה נכנס לתוך הכתבה, זה לא קשור לחיסון. ואתה רואה שאימא שלו קוראת להתחסן, וזה N12 שאת לא אומרת, זה ערוץ 12 שעשו את זה. ותקשיב, זה קיים גם בערוץ השני, ואני אגיד לך עוד דבר. יש פה ניסיון באמת, שהם לא רואים את הציבור. הם באים להנדס את התודעה, ומבחינתם, ותשים לב מה אני אומרת להם, מבחינתם שנהיה צפון קוריאה באמצעות הדיקטטורה המשפטית, העיקר שבנימין נתניהו, ילך. הם לא מבינים שמחר מחרתיים זה ידפוק להם בדלת. ראו את זה אתמול בערב בצורה הכי חדה וברורה שיש, מסיבת עיתונאים עם ראש הממשלה, ולא משדרים אותה. והוא פשוט עומד שם ומעביר מצגת הכי חשובה שיש, ומסביר מה המהות של החיסון ואיך צריך, ושיש העתה ושזה חובה, ומה מצב התחלואה. זה כמו לא לשדר מסיבת עיתונאים בזמן מלחמה, וזה הרבה יותר. אנחנו פה נפגעים בעורף, זה משפחות, זה ילדים, זה הסבים והסבתות שלנו, זה פשוט לא, זה פשוט לא יאומן. זה פשוט מדהים הדבר, זה באמת. בואו נראה את הציוץ הבא. ציוץ של שלמה פילבר, כנרת, את מוכנה לקרוא? בבקשה. על 60 חיילים הרוגים בתמרון מיותר ביום האחרון של מלחמת לבנון השנייה הוקמה ועדת וינוגרד. מדובר על הסלוקי, אהוד אולמרט, כן. כמה ועדות יוקמו על כל החלטה פופוליסטית של פתיחה מוקדמת של הסגר שגובה מחיר דומה לכל יום? בנפטרים. אז אני שואל אתכם, בואו נעשה סקר קצר, כנרת.
את בעד לפתוח את הסגר? ממש לא, אני גם אגיד לך יותר מזה, גם אם ביום ראשון מחזירים את גני הילדים, הילדה שלי ועד כמה שזה עלה לי כבר עד לפה, כן, וזה עלה לי עד לפה שהיא יושבת בבית, מסכנה בת שש, ואין שום דבר שהיא יכולה לעשות, וכמה שאני יכולה להסיק אותה במקביל לעבודה שלי, היא לא הולכת לגן. ואני אגיד עוד משהו, גם אני לא עושה הרבה מאוד דברים, ולא אעשה הרבה מאוד דברים, גם אם הממשלה תבוא ותגיד, בהחלטה הפופוליסטית הזאת, אני פותחת את המשק, צאו החוצה, אני רוצה להגן על עצמי, ולא אכפת לי כל ההחלטות הפופוליסטיות של גנץ וחבר מרעיו. אז אני כבר חודש וחצי בבית, ממש יוצאת רק למה שחייבים, החיסון שלי הוא מחר. אין לי עמדה בנושא הזה. הייתי עושה מה שאומרים מומחים ממשרד הבריאות. אתה יודע, יש פה את האיזון העדין בין הכלכלה לבין התחלואה. אני חוששת שאם יפתחו, אז אנחנו מהר מאוד נחזור למצב של סגירה, משום שזה משתולל כרגע. המוטציה הזו, עד סוף החודש, אני לא רואה שהולכת לשום צריך מקום. צריך להגיד שהחוקרים הבריטים, שהם כנראה החוקרים הכי טובים בעולם שמזהים מוטציות, חוששים שכבר עכשיו מסתובבת מוטציה שיכול להיות שהיא כבר בדרך לעקוף את החיסונים, ומדובר על מאבק ארוך, ואנשים צריכים מדובר להבין, במאבק ארוך. גם אם החיסון הזה הוא לחצי שנה, אפילו אולי נקווה שלשנה, הלוואי, אני לא בטוח, רן רזניק פה בצד מסתכל עליי כל הזמן בביקורת, עוד מעט הוא ייתן לי בראש, אני אומר זה שווה, כל דבר כזה שווה, המאבק הוא ארוך, זה לא פשוט. בואו נראה גרפים, כי אני רוצה... אז אתה יודע מה? יכול להיות שגם בעניין הזה, בנימין נתניהו היה ראש הממשלה, היה צריך לחכות, לפני שהוא מודיע, בשבוע הבא אני פותח את התרבות, וזה, אנחנו יוצאים מזה, אנחנו זה, שנייה, לנשום. גם כשיש הבטחות לציבור, הציבור מצפה, הציבור רוצה... תראי, תשימי לב מול מי הוא עובד. הוא עובד מול תקשורת... כנרת, הוא עובד מול תקשורת שמנסה לחבל בכל מה שהוא עושה. הוא מנסה לתת טיפה תקווה. אבל הוא לא יכול לתת תקווה. הוא אומר תצאו לחיסונים, לא משמיעים את המסיבת עיתונאים. אבל הוא לא יכול לתת טיפה תקווה ולהגיד, אני פותח את התרבות בעוד שבוע, כשאנחנו... הוא אמר, בליל הסדר נשב המשפחות ביחד. וזה גם לא בטוח. אני, גם אם זה לא בטוח, את יודעת מה? אבל זו הבטחה, זה לא הבטחה של אני מקווה מאוד ואני אעשה הכל כדי שזה יקרה, אני לא יכול להבטיח לכם, אנחנו, אני מקווה מאוד שבליל הסדר אתם תחפשו ביחד שאלה, את האפיקומן. יש שאלה שבתקשורת לא מדברים עליה מספיק זמן. נגיד שהייתה לנו עכשיו מכונת זמן, והיינו יכולים לראות שהקורונה הזו, על כל המוטציות שלה, תהיה איתנו שנתיים. אנחנו צריכים להיערך אחרת. כל חנות צריכה להתחבר לאפליקציה, כל מסעדה צריכה להקים רובריקות, כמו שעשו בניו יורק, כדי שאנחנו נוכל לפתוח בכל זאת ולקיים איזושהי שגרה. אנשים לא יוכלו לשבת בבית ולא להתפרנס, אתה מבין? זה פשוט מצב מבין, בלתי אפשרי. אני מבין, הסגר גם כנראה לא הועיל. זה מצב בלתי אפשרי? המצב קשה מאוד, אני רוצה עכשיו להיכנס לעניין של החרדים, לא חרדים. בואו תראו את הגרפים, כי החרדים הפכו להיות פה שק החבטות של כל הסיפור של הקורונה. בואו תראו, מוסי תשים את הגרפים שמתארים. אנחנו רואים, הצבע החום, חברה חרדית זה הצבע החום, זה הגרף העליון, שבאמת אכן בדצמבר הם היו יותר גבוהים משאר חלקי החברה. משמעותית. כנרת, אנחנו נמצאים עכשיו בינואר. בינואר הם פחות מהחברה הכללית, הם פחות מהחברה הערבית, תשימי לב לזה. זו החברה הערבית, אם אני לא טועה, נכון? זה, החברה החרדית זה הקו הזה. לא, הירוק, מה זה הירוק? זו החברה הערבית. אז החום, אז הוא פחות מהכחול והסגול, מהחברה הכללית, ומכלל המגזרים, בסדר? הוא פחות. אבל סתכל את הערבים הם הכי בתחתית. כל הכבוד להם, אז עד הבא, בסדר, אז תראי. הרי כל המסיבה הייתה פה בעיקר על החרדים, על ההלוויה אצל החרדים, ואחרי זה אצל ההלוויה אצל הערבים, ואז מתברר שכלל ארצי, תראו, אני חי פה בתל אביב. זה גרף מדהים. זה גרף מדהים. לגמרי. החרדים הפכו להיות פה השמים הכי גדולים. את גרה בתל אביב, נכון? כן. יש סגר בתל אביב? לא. יש סגר בתל אביב? החניון פה ארבע קומות מלא. מפוצץ. מפוצץ, ואין לא, פה, אבל הוא גם מפוצץ, אני אסביר לך למה. הוא גם מפוצץ בגלל תושבי האזור גרתי פה, אני יכולה להגיד לך, הוא מפוצץ. השדרה מלאה, כנרת. בואי נלך ברחובות. רגע, אני... ולמה הרחובות מפוצצים? לא, הרחובות מפוצצים. אבל הגרף מדבר בעד עצמו. פארק הירקון מפוצץ. אני יכולה להגיד לכם את זה מאתמול שהייתי, ואני יכולה להגיד לכם את זה גם מיום שבת, ואנחנו יודעים שכן, אבל אני רוצה להגיד לך משהו. שמעון, אני רוצה להגיד לך משהו. יש כאן מסעדות... אני הבנתי זה גם במשפט הראשון, אגב. יש כאן מסעדות... או שאתה תגיד לי שני דברים. יש כאן מסעדות שעושות באמת טייק אווי, ואתה יודע מה? אני מצדיקה אותן. זה אני מבין! מצדיקה אותן! מה זה הדביליות הזאת של שילוח ש... זה בכוונה הגדר. הם מוצאים לך את הקפה, הוא כבר לידך, אבל הוא צריך להוציא אותך. צודקים. תשמעי, ביקר אותי מישהו אתמול פה מההתיישבות. הוא הגיע לפה, לתל אביב. תשמעו, הוא היה בהלם.
הוא אומר, אנחנו יושבים בבית כמו אני לא יודע מה. הוא אמר, אבל איך אני אגיע? אמרת לו, כולם בחוץ. כולם בחוץ. אז חבר'ה, תפסיקו לקחת את החרדים כעשה שלכם, שהוא השם בהכל. זה מזכיר לי מה עשו ליהודים באירופה. כן, אבל צריך לעבור לסרטון. צריך להגיד משהו על החרדים. כרגע אנשים רוצים לקיים דיאלוג על משילות בעניין הזה של החרדים. יש פה איזושהי צריבת תודעה על תמונות של כמה אלפי חרדים שהם לא מייצגים מיליון חרדים שחיים בישראל. העניין הוא היום למצוא... זה היה פלג ירושלמי. העניין היום הוא למצוא פתרונות למקומות האלה. הם מקומות מדבקים, מקומות מאוד צפופים, הם סובלים. צריך לשדר חמלה ולמצוא פתרון, ואחרי שתיגמר הקורונה, צריך לדבר על משילות, צריך לדבר על איך חברי הכנסת שולטים בקהילה הזו, ואיך רב בן 90 לא יושבת לו המדינה על הגב. למי אתה מצביע בבחירות? וכל הזה. סליחה? למי אתה מצביע בבחירות? לבנימין נתניהו. יש עוד מישהו? תגידי, בנימין נתניהו יעשה פה יותר משילות? אם הוא יעשה יותר משילות, הלוואי. אני מקווה שזה יהיה חלק מהמצע שלו. בתנאי שמה? שהוא ישנה את הפרקליטות. בדיוק. קודם כל, בתנאי. שהוא יטפל בפרקליטות. הוא יעשה את זה כנרת? קודם כל, הוא יוציא את הריבונות מבגץ ומהפרקליטות. זה ברור. זה תלוי. אם אחד משני האנשים יהיה שר משפטים, או חיים רמון, או אמיר אוחנה. אז בוא תספר את זה לציבור. אמיר אוחנה, אני מת עליו. כשר ביטחון פנים הוא עושה שינוי עכשיו? שני אנשים שלא רואים בעיניים, סופר רציניים. תן לי אותם במשרה הזאת, את אחד מהם. חבר'ה, תנו לי להמריא. אני צריך לאסוף את המגזר החרדי. אנחנו ממריאים לתמרה, תמונות מאתמול, בואו נראה. אני מוכן להתערב עם שתיכן באימור פראי, שלא את ולא את מכירים את התמונות האלה. לא, אני מכירה. תקנו אותי, מכירה? אני מכירה, את מכירה? כן, אני צופה בערוץ 20. ראיתי. אני צופה בערוץ 20. ראיתי את זה באחד השידורים, ראיתי. בעצם? כן. או אולי ברשת. יכול להיות שברשת, בטוויטר. אני לא ראיתי ש... תראו, גם אם שידרו את זה, אף אחד לא עשה את המאומה. נכון. שעשו על כל ההלוואה של החרדים. זה נבדק. אני ראיתי היום איזשהו סקר. על כל 10 סיכורים היה 100 של חרדים. זה היה היחס. למה זה ככה בעצם? איך הסבירו את זה? כי אנחנו מדווחים על היהודים יותר, משום שאנחנו... מה, אנחנו גזענים? לא, זה לא גזענות. לא ידעתי שערות שאתה... אדם קרוב אצל עצמו, זה מה שקורה. חשבתי שכולנו ישראלים נהדרת, למה זה ככה? אנחנו לא כל כך מודעים למה שקורה שם. ראשית, אני אגיד שכולנו הזדעזענו מההלוויה של החרדים, כן? שמנו את זה על השולחן, סיימנו עם זה. הצעקות של עודד בן עמי, הצעקות שבר שלהם בפתיחת... אוי, זה היה כזה, זוי. אני ראיתי את עודד בן עמי. אוי, זה היה תיאטרון. זה היה פשוט... ופתאום לא לשמוע אותו מדבר בעניין, אלא רק מדווח בעניין. אבל אני רוצה להגיד לך משהו, הבעיה היא של האנשים שממשיכים לשאוב ולהכניס לתוך הראש שלהם את האינדוס תודעה הזו. את רואה ערוץ 12? אני... את האמת. הנה, את גם גמי, אני לא מכיר אותך, מעט. אתה יכול לבדוק את זה לפי הציוצים שלי. את רואה? רואה. אני רואה אבל את כולם. אני רואה את כולם. אני נשבע לכם, לא רואה. לא רואה חדשות 12, דעתי כבר יותר מחצי שנה. אני אגיד לך, אז איך אתה יודעת מה הטיעונים שלהם? אני רוצה לענות להם, אני רוצה להתווכח איתם. אין לך מה לענות. מה זאת אומרת? תנסי פעם לעשות גמילה, תראה ערוץ 20. את לא מפסידה שום דבר. את מפסידה רק טמטום של התודעה. לא, אני אגיד לך משהו, אין לך למי לענות. הם מנסים לטמטם אותך. באמת, אין לך למי לענות. את רואה גם את עמית סגל, שהוא מנסה לאמת אותם עם דברים, בתוך האולפן. משתיקים אותו, את יודעת מה רפי רשף? ואת יעל שרקי. מה רפי רשף אמר לו בזה? ביום שהוא אמר לו, רגע, אבל אנחנו מדברים פה על הלוויות, אל מול הפגנות, בפעם הראשונה שהוא העלה את זה, יודעת מה הוא אמר לו? טוב, אנחנו סוטים מהנושא והעבירת איתם. את קולטת את האבסורד. עכשיו, זה היה במקרה שצפיתי בזה, וישר העלה תיציות. מתי שאני צופה, תמיד יוצא לי ציוץ. בואי, את רוצה דוגמה, סמדר? זה קרה לי הבוקר. סמדר, את רוצה דוגמה? את יודעת, בימין נוהגים להגיד שהימין רוצה לנצח בוויכוח, והשמאל רוצה להעלים את הוויכוח. בואי תראי דוגמה מידיעות אחרונות, ותגידי לי אם יש מה לדבר עם זה. בבקשה, מוסי. רואים. בבקשה. את רואה, תסתכלי, אנחנו רואים פה שיעור בתקשורת, שתי הלוויות עם 10,000 משתתפים, שני סיקורים שונים מקצה לקצה. מדהים, יוסי אסולין מהטוויטר,
אנחנו רואים איך ההלוויה של החרדים, ואת ההלוויה של הערבים, ואת ההבדל בכל ההתייחסות. עכשיו תגידי לי, סמדר, את רוצה להגיד לי שעם זה יש לך עם מי להתווכח? תראה. את רואה את האפליה, הרי לא אכפת להם מהקורונה, הכל אצלם כלי לניגוח פוליטי. נכון, אבל אם אתה לא תכיר את זה, אתה לא יודע לענות לזה. אין לך מה לענות, מה יקרה לך, אסטני? לכי לפיד שלי, אני מנהלת קהילה של 15,000 איש, ואני עונה כל היום, ואני יושבת, ואני כותבת, ואני מנתחת. זה מה שעשיתי כל הסדר. בסוף יקללו אותך, בסוף מה יקרה? בסוף יקללו אותך, הם כבר לא קיללו אותך. רגע, שנייה. כתבתי, בשבוע שעבר, כתבתי פוסט על התוכנית של אילנה דיין, פוסט בשם אין דין ואין דיין. באתר של עובדה היו להם 300 שיתופים, אצלי היו 1,000 שיתופים. אפשר לשנות את זה דרך הרשת החברתית. לא שינינו, שינינו, אבל עכשיו שאנחנו עושים שינוי? היום, מה אני אגיד לכם, יורידו את זה והם יעשו שינוי. היום הם לא שולטים במסר, ואם את מסתכלת על הסקרים לקראת הבחירות, ואת רואה שנתניהו מוביל, והוא יותר מכפול מכל מתחריו, הוא היה צריך להיות הרבה יותר. נכון, אבל עדיין, אבל זה מראה שאנחנו שולטים במסר, והיום הדמוקרטיה מכתיבה לנו לצפות ולענות, בוודאי. אני מסכימה שאנחנו שולטים ברשת, ברשתות החברתיות. והאשליה הזאת שטוויטר... אשליה הזאת שהציבור נמצא בטוויטר זו אשליה גמורה בהחלט. ובפייסבוק. זה האשליה גמורה בהחלט. יש לך, את יודעת מה? את מקבלת כל כך הרבה שיתופים, כי יש אנשים שמסכימים איתך. אנשים שלא הסכימו איתך, לא שינית להם בכאו זה את התודעה. אני אגיד לך עוד משהו. אני אשכרה מרגישה שאני עובדת בזה, ואני מקבלת תודעות על בסיס יומי, ואני גם מעלה אותם לרשתות החברתיות. לגמרי. שאנשים פונים אליי, אומרים לי, תקשיבי. בזכותך פעם ראשונה בחיים נצביע נתניהו, אני אומרת להם גם אני. פעם ראשונה מצביע נתניהו. כי ערוצי התעמולה, יש פה משדרי בחירות ערב ערב, לא רק נגד נתניהו והימין, יש פה משדרי בחירות לפעמים אני מרגיש, נגד בכלל כל מי שציוני פה ותומך במדינת ישראל. זה פשוט מדהים, לכן אני התנתקתי מזה. אבל עוד משהו. אני מרגיש מאוד טוב. עוד משהו שהם עושים כאן בצורה, לדעתי, ואני אגיד את זה מגעילה, הם לוקחים, הם מתחילים לקלל אותך, ואז כשאתה מאבד את זה לגמרי, כמו שאני קרא לי כמה פעמים, אז הם פשוט דואגים לדווח עליך, הם מורידים את הכללה שלהם, מדווחים עליך, ואז אתה נחסם. זאת אומרת... חסמו אותך פעם? פעם? אני יש לי כרטיס חבר מועדון, אני כבר יכולה להגיע נקודות זכות, אתה יודע איזה בונוס יש לי, אם זה היה מומר למיילים? אז אני אומרת, אז גם הסתימת פיות הזו, גם הסתימת פיות הזו... אמרתי לך, הם לא רוצים לנצח את הוויכוח, הם רוצים להעלים את הוויכוח. השמאל פוחד להתמודד. נכון. את בטח מכירה את זה, את באת משם. תראה, באתי משם, אבל גם ברחתי משם, כי ככל שהעמקתי והגעתי שם עד לתוך מחנה הדמוקרטי, אז אתה מגלה דברים שאתה לא רואה מבחוץ. המצביע השמאלי, אחרי שהחלטתי שאני עוברת לימין, התחלתי ללכת לפורום קפה שפירה. ושם יש אנשים באמת ברמה סופר גבוהה. אפשר להגיד, פרופסורים, אנשי אקדמיה, דוקטורים, ומשפט וכולי. והתחלנו להעמיק בכל מיני סוגיות ותכנים שאתה רוצה לפצח אותם ברמה העובדתית, זה לא איזה ויכוח... חבר'ה, קפה שפירה, היא רואה ערוץ 12, תביאו אותה. והוויכוחים שם, אתה יודע שאנשי שמאל, אם הם היו באמת יודעים מה המצע של השמאל ולאן הוא מנווט, הם בחיים לא היו מצביעים שמאל. בואו נראה את חנן אמיור שלנו, מהנדסת התודעה. קראת הספר אגב? באמצע. אחלה ספר. באמצע. מה זה החלק עם גליקמן, איפה שנמצא? אפשר להגיד את האמת החשובה שחשף אתמול בגץ. מנדלבליט, אשם בקריסת העסקים הקטנים. אסר על הממשלה כל מתווה שיציל אותן בטענה, זה הטעות במקור, שיציל אותן בטענת אי-חוקיות. בא בגץ אתמול ואמר, שטויות, המתווים חוקיים לחינם, לא אישרתם אותם לממשלה. אבל זה יפגע במנדלבליט, וגרוע מזה, יטיב עם הממשלה. ולכן כך ידווח השופר, כשהוא מתכוון לשופר, הוא מתכוון ברוך קרא, שבאמת מעדכן משהו, איפה זה ואיפה זה, אבל זה באמת... תשמעי, את משפטנית, נתתי לך לקרוא את זה, כי את... מה את אומרת על זה, שבעצם מנדלבליט, בצורה, אני אגיד, לא חוקית, או לא בסמכותו, עושה מה שהוא רוצה, ופוגע בעסקים הקטנים. מה זה פוגע בעסקים הקטנים? מנדלבליט פה דאג שהתחלואה פה תעלה. מנדלבליט דאג שהתחלואה תעלה בהפגנות. מנדלבליט דאג שהתחלואה תעלה כשבנימין נתניהו באפריל, ואני יכולה להראות לך את הכותרת מוויינט. רצה לסגור את שדה התעופה. ולא מערוץ 20 ולא מגלי ישראל, אלא, ולא מישראל היום.
ביקש לסגור את השמיים, אמרו שהוא דיקטטור. בדצמבר הוא ביקש לסגור את השמיים, מנדלבליט לא אפשר את זה, לא אפשר לעשות ולדרוש ואחרי בדיקות. זה הוא הכחיש שהוא לא אישר. לא אפשר גם להכניס אנשים למלוניות. אני אגיד לך משהו, המשפחה שלי גרה בחול, אוקיי? גרה בלונדון. תקשיב לי טוב, אתה מגיע, אתה גם מממן את המלונית על חשבונך. אם יצאת החוצה ואתה רוצה להיכנס... מנדלבליט עושה פוליטיקה ושיחק בחיים של האזרחים... מנדלבליט הוא לא היועץ המשפטי... כדי להיכנס בנתניהו, אני שואל אותך. מנדלבליט הוא לא יועץ משפטי לממשלה, הוא פוליטיקאי. כמו מפלגת בלס. וזה בדיוק העניין, שכשאתה רוצה לנהל את הקורונה, אתה רואה פה את בעיית המשילות. יש פה מספר רשויות שעובדות אחת נגד השנייה. אם הממשלה היא הרשות המבצעת, והיא צריכה לתת הוראות, והדבר הזה הוא קובע עבור כולם, עבור הציבור, החלטות שבציבור הן החלטות של דרג נבחר בדמוקרטיה. אז יש לך פה פתאום יועץ משפטי, ואתמול יצא בגץ על צעצועים, מדפי צעצועים, ואתה רואה שהרבה מאוד אנשים מנסים לדחוף את הידיים ולקבל החלטות. התקשורת עושה את המניפולציה כדי להכתיב לקובע החלטות מה להחליט. לא הייתה תקשורת כמו הישראלית שנלחמת בציבור שלה ובעם שלה, זה מדהים. סמדה שמואלי, תודה רבה לך. תודה. אנחנו נצא לפרסומות קצרות. דקה ואתם תהיו איתנו חזרה. זה רק הולך ונעשה יותר מעניין. חזרתם עלינו, מנכ״ל, ערבים זה לזה, יוסף חדד, ערב טוב. ערב מצוין. בוא נתחיל עם המועמדת מספר 7, נדמה לי מפלגת העבודה, היא אבתיסאם מראענה. אבתיסאם מראענה. אבתיסאם מראענה, נו, אני הצלחתי איכשהו. הצלחת. כן. מה התגובות בציבור הערבי שהם נחשפים למה שהיא אמרה? תזכיר לנו גם מה היא אמרה. תשמע, קודם כל, אני רוצה להגיד לך שהיא פשוט בושה וחרפה. נתחיל מזה. כי זה אותה גברת בשינוי אדרת, ככה אומרים? הגברת בשינוי אדרת. ומה שהיא אמרה, אני חושב שלפני 7 שנים בערך, היה פוסט בנושא השואה. שואה? יום הזיכרון לחללי צה"ל. בנושא השואה. זה היה, בהתחלה דובר על זיכרון לחללי צה"ל. בסופו של הדבר, אחרי תחקיר קצת ואחרי לעומק, הבנו שזה קשור ל... אלי, לא עמדתי בצפירה, הייתי בנהיגה בזמן שכל המדינה כמעט היה אדום, אני החלטתי להמשיך לנסוע, ותראו את המשפט הסיום המגיל והמכוער, ואלה היו 2 הדקות המופלאות בזמן הצפירה. רגע, תשאירו את התמונה הזו בבקשה, שימו לב למה שיהיה לתמונה מתחת, כן, אני נמצא כאן, זה אירוע של עמותת ביחד עריבים זה לזה, אירוע זיכרון בסלון הראשון שעשינו, שהבאנו איש עדות לדבר בפני נוצרים, מוסלמים ודרוזים, זה מה שנקרא לעשות שותפות. והיא הייתה שם? זה, לא, היא לא הייתה לא שם, אוקיי. זה אז אני... אז למה זה, השתמשה? לא, לא השתמשה, זה לקחתם אצלי מהציוץ שלי, שדיברתי אוקיי. על בדלנות לעומת שותפות. יפה מאוד. וזה יפה מה מאוד. שאני מנסה להגיד. עכשיו, הציוץ שלה, שהיא מדברת בצורה כזו על... אחר כך עוד הבנתי שזה היה בנושא עוד יותר מקומם על השואה. תשמעו, אני אומר לכם בשיא הרצינות, היא עושה נזק מאוד גדול. היא עושה נזק מאוד גדול גם לציבור הערבי-ישראלי. אני לא שמעתי בינתיים, אני לא שמעתי. היא גם קראה לחיילים רוצחים, היא עשתה... היא דיברה, תשמע, כל אחד, מי שרוצה, אנחנו במדינה דמוקרטית, להבדיל ממדינות אחרות ששוכנות כאן, זה, אנחנו מדינה דמוקרטית. כל אחד רוצה להחליט את הדעות שלו. אנחנו גם מדינה שומרת חוק, ואנחנו גם מדינה שלא רוצה להסית נגד אנשים, וגם לא רוצה לקרוא לאלימות. אנחנו... אמת. אבל מרב מיכאלי, איך מצדיקה את האמירות שלה? היא אומרת, הבאתי אישה שהיא נגד אלימות. זה מה שהיא אמרה בקולה. זו האישה נגד אלימות. תשמעי, כנרת, אני רוצה להגיד לך שבסופו של דבר, אני כבר קורא בכל מערכת הבחירות הזו ולפני כן, במשך 3-4 שנים אני קורא באמת למפלגות היהודיות לצרף באמת מועמדים ונציגים ערבים ישראלים שיבואו ויהיו חלק. פנו אליך? עכשיו, רגע, שנייה, לפני שנדבר, רגע, אנחנו נדבר עליי, אני אענה, אל תדאג, אני לא פוליטיקאי, אני לא אפרח מהשאלות. אני יודע שפנו אליי, אני בכוונה מרים את זה. אז אני רוצה להגיד לך שאנחנו מחכים באמת לשותפות, ועד שיש מצב כזה שבאמת הכל הערבי פתאום, איך אומרים, על השולחן. אז זה מה שיוצא. מציב מקום 26 ביש עתיד. מקום 26 ביש עתיד שהם בקושי 17 בכל הסקרים ואפילו יהיו פחות. אוקיי. ימינה. ימינה. הציגו את ה-40 מועמדים שלהם, אין נציג אחד ערבי ישראלי, שלא לדבר, על הריאלי, אין אפילו ב-40. ליכוד. ליכוד, אתה רואה, בינתיים, בנימין נתניהו. הדיבורים הם שפנו אליך מהליכוד. הדיבורים, לא, הדיבורים שדברו היום מכמה מפלגות, הדבר היחיד שאני יכול להגיד לך מכל המפלגות שפנו אליי, אני לא עלה תענה, מפה תסיק מה שאתה רוצה להסיק. מה זאת אומרת, עלה תענה, מספר, להגיד שאתה ברשימה, אבל לא ריאלי. לא,
פעיל, הוא צריך להיות אקטיבי, הוא צריך להביא את עצמו, הוא צריך להביא את הפעילות. הוא צריך להיות במקום ריאלי. בסדר, הוא צודק, אקטיבי. כאשר פונים, כאשר רוצים באמת לעשות שינוי, כאשר רוצים באמת לעשות שינוי, והנה, לא מדבר עליי. על כל מפלגה, כלשהי, שרוצה באמת לפנות הכל הערבי, ערבי, לא לבלבל את המוח. לא לבלבל את המוח. בוא נעשה גילוי נאות. זה אומר... אני מהדהדת את הציוצים שלו, אני אוהבת את העשייה שלו, אני קוראת אותו בשקיקה, אני אוהבת את כל מה שהוא עושה, וגם כתבתי פוסט, וגם כתבתי לבנימין נתניהו, ואמרתי לו, זה צריך להיות במקום ריאלי, זה צריך להיות האיש שלך, זה באסה. זו בס, הוא צריך להיות ריאלי במפלגת הליכוד. אז אני רוצה להגיד לך, הוא יעשה פה שינוי חיובי וטוב בשביל כולם. כנרת, עזבי אותי. לא רוצה לעזוב אותך, אני רוצה אנשים כמוך בפוליטיקה. שיהיה כל נציג ערבי ישראלי שרוצה בשותפות, שרוצה לעשות למען החברה הערבית הישראלית ולמען השותפות היהודית הערבית, שיהיה רק. יוזו, תקשיב, הרשימה המשותפת מתפרקת. אביגדור ליברמן ייחד את הרשימה המשותפת באמצעות שינוי אחוז החסימה. ואנחנו פירקנו אותה. אתם, נתניהו, כל אחד יחליט מי פירק אותה. מה אתה אומר על הפירוק הזה? אני חושב שזה צעד טוב לקראת פירוק מוחלט שלהם בעתיד על ידי הדור הצעיר שרוצה בשותפות. איך אומרים? לא למשותפת, כן לשותפות. מנסור אבס פנה אליך כבר, כי הוא אומר, אני יודע שזה... יש פה הבדלים מאוד עדינים באידיאולוגיה. אני יודע. יש פה הבדלים עדינים באידיאולוגיה. אבל הוא אומר, בוא נדבר על חינוך, ובוא נדבר על תשתיות. נכון, זה לזכותו יאמר שסוף סוף הוא הודע. הוא בעצמו הודע שהרשימה המשותפת לא עשתה כלום למען הערבים הישראלים. הוא בעצמו, זה מילים שלו. וזה מצוין שהוא אומר את זה. מצד שני, יש פערים אידיאולוגיים מאוד גדולים ביני לבין מנסור אבס. אני רוצה בסופו של דבר שתקום. בוא נהיה הכי מתאים. בסוף, הדבר הכי טוב שיהיה, זה שתקום מפלגה ערבית-ישראלית, שבה יהיו נציגים שיפעלו למען החברה הערבית הישראלית. למה לא קמת כזו? אני חושב שאנחנו בתהליך רגע, כזה. רגע, איך הציבור הערבי מקבל את העמדות שלך ואת הדעות שלך ואת כל מה שאתה אומר? אני רוצה להגיד לך, היה, אפרופו ערוץ 12, היה איזשהו, אמור היה להיות עימות ביני לבין אחמד טיבי. הוא ברח. הוא ברח. כן, ראו את זה, הוא קם והלך. הוא קם והלך, פשוט ברח. כן? עכשיו, אני רוצה להגיד לך, ואני רוצה להגיד לך, שדקות ספורות, דקות ספורות אחרי שידור הרעיון הזה, כמות ההודעות שקיבלתי מערבים ישראלים על מה שהלך שם, על זה שפשוט אמרתי בפנים את כל מה שאני חושב לאחמד טיבי, הייתה פשוט חזרת תקדים. יש קול צעיר, אבל הוא צריך מעטפת. המעטפת הזאת, אנחנו בונים אותה, הקול הצעיר בונה אותה. הגלגלים נעים קדימה, לאט, אבל קדימה, תחשבו על זה. כמה 70 מדעים? שנה, תקשיב לי שם. כמה רגע, מדעים? רגע, זה חשוב לי להגיד את זה. כן. הרי במשך 70 שנה, חפרו לנו על משהו אחד. סוף סוף אנחנו באים ומשנים את זה. לוקח זמן, חבר'ה, סבלנות, סבלנות. תיסלם, כמה מנדטים לסיום יקבל נתניהו בבחירות הבאות? אם נתניהו, אם נתניהו אמיתי, עם שריון, במקום ריאלי, לא אחרת, עם קמפיין נכון, עם הבטחות אמיתיות, לא שטויות, אני אומר לך, נתניהו יוכל לקבל בין 4-5 מנדטים, ולא רק נתניהו, גם כל מפלגה יהודית אחרת. חברים, עם הדברים האלה, אנחנו נסיים את הפרק הזה. דברים מעניינים. צלמו מסך, צלמו מסך. צלמו מסך, צלמו את כנרת. לא, מסך. פרסומות. תודה רבה לך, יוסף חדד. תודה רבה. דקה ותחזרו אלינו. חזרתם אלינו, ערב טוב לבנימין אורגן, בעלה של אסתר אורגן, זיכרונו לברכה, השם יקום דמה, שנרצחה ביער בצפון השומרון. ערב טוב לך. ערב טוב, שמעון, ערב טוב. צופים. אנחנו מבקשים אותך להתייחס להחלטת בגץ. בהתחלה היה סוג של שמחה, כי הוא כאילו התנגד לכך שלא הורסים, אבל בסוף מתברר שמה? מה הורסים? מה קורה עם זה? לא, למעשה, העתירה שהוגשה לבגץ הייתה כנגד הריסת הבית, ולבסוף הבגץ החליט שלא להתערב. לתת למפקדים בשטח לקבל את ההחלטות ולבצע את מה שהם חושבים לנכון כדי להגביר את ההרתעה. ואני שבע רצון מההחלטה הזאת. זה נכון שההריסה... אבל נדמה לי שבגל הגביל את גודל ההריסה מראש. נכון שזה נתון לשיקולם של המפקדים בשטח, אבל הבית יהרס חלקית, הוא לא יהרס. נדמה לי יש רק קומה שנייה או חלק ממנה ולא כל הבית. זה נכון, אבל זה למעשה לא הייתה החלטת בגץ, אלא זה הייתה בקשה שהוגשה מראש על ידי המפקדים הצבאיים. הבקשה הייתה להרוס רק את הקומה השנייה והשלישית.
עכשיו, האם זאת הבקשה הנכונה? האם היה צריך לבקש להרוס את כל הבית? אני חושב שכן, אבל עוד פעם, זה נתון לשיקול דעתו של המפקד הצבאי, ואני מניח שמה שהוביל אותם לבקש רק את הריסת הקומות השנייה והשלישית, זה בגלל שהם ספו, ואם יבקשו להרוס את כל הבית, הבקשה הזאת תיעצר איפשהו. ולכן, אתה יודע, הם אמרו, עדיף לבקש קצת פחות ולקבל אישור, מאשר לבקש הכל. לא הבנתי. מה זאת אומרת תיעצר, וגם לא הבנתי למה אתה מרוצה מההחלטה? אני לא מרוצה כי הורסים באיזשהו מקום את הבית. סליחה? כן. אני מנסה להבין, כן. אני אגיד לך, זה פשוט מאוד. אני, קודם כל, אני לא בא כרגע להגיד מה נכון ומה לא נכון בנושא הריסת הבתים. הריסת הבית הוא כלי הרתעתי שנתון בידי המפקד הצבאי בשטח להשתמש בו. עכשיו, כנראה שמניסיון העבר, הצבא שקל והבין שאם הוא יבקש להרוס את כל הבית, זה ייעצר מתישהו, ולכן הם קיבלו החלטה לבקש רק על הקומה השנייה והשלישית, איפה שהתגוררה משפחתו של המחבל, דהיינו, הוא, אשתו וילדיו. אני מבין מתוך הדברים שבקומת הקרקע מתגוררים ההורים שלו, ושם הם עצרו את הבקשה. עכשיו, בגץ נדרש לעסוק רק בסוגיה הזאת. האם אנחנו מרשים, או נגיד, מתערבים בשיקולים של הצבאים או לא? בהחלטה של, אגב, החלטת מיעוט, סליחה, לא החלטה של כל ההרכב, השופטת ברון, היא דווקא בהחלטתה אמרה שהיא לדעתה צריך להרוס רק את הקומה, רק את החדר שבו התגורר המחבל ולא השאר. לשמחתי, או נגיד לשביעות רצוני, דעתה לא נתקבלה, ובדעת הרוב של השופטים עמית והשופטת ברקרז, כן, הם כן קיבלו את עמדת הצבא ואישרו את הביצוע של כל מה שהצבא ביקש. האם הצבא צריך לבקש יותר? יכול להיות מאוד, אבל זה לא הגיע לפתחו של בגץ, זאת אומרת שגם אם יש פה איזושהי טענה, היא לא צריכה להיות ספציפית לבגץ. בנימין אורגן. בנימין אורגן, קודם כל נאחל לך שלא תדע צערות. אמן. אנחנו משתתפים בצערך, ותודה רבה לך על הדברים האלה. תודה רבה. תודה. תודה לכם. ערב טוב. סליחה על הבורות. המחבל נתפס. אתה יודע מה? עזוב את הבית. עזוב להרוס את הבית. אתה יודע מה מפריע לי יותר מכל? מה התנאים, התנאים שהוא מקבל בכלא. אני מחבל שעשה דבר כזה, שעשה דבר כזה, קודם כל צריך לשבת בצינוק. אגב, יש לנו אחד שיושב בבידוד מוחלט, אחרי שהוא רצח ראש ממשלה, שישבו גם המחבלים האלה בסוג של בידוד מוחלט מאנשים, כמו שהוא יושב... מהפה של אחלה אלוקים. רגע, ועוד ש... מקודם החמאת לאמיר אוחנה. עוד שאלה אחת. אמיר... תן לו אני קרדיט. בעדו, נותן תן לו קרדיט. הוא לא יכול לשנות את כל המדיניות ארוכת השנים הזו. בסוף אם הליכוד לא יודע לשנות, אז מי יעשה את השינוי? כי קודם כל צריך לשנות את הנושא בבגץ, אבל יש פה החלטה של בגץ שהיא סוג של תקדים מסוים, זה נתון לשיקול דעת המפקד בשטח, זה מה שאומר בגץ? כן, אחרי, לפני... אחרי שסוכם להרוס חלק מהקומה השנייה. בסדר, זה גם משהו. כנרת, הם לא פריים. זה גם משהו. ערב טוב לרן רזניק. אהלן, ערב טוב. כן, אתה, תדעו לכם שרן רזניק כועס עליי, והוא רוצה להתיח לי עכשיו האשמה כבדה. כן, רן. אני אגיד לך מה האשמה שלי. ברצינות. אני איתך. בבקשה. שאתה מביא אותי... כל מה שאתה מאשים אותו, אני איתך. קורונה, מגפה משתוללת בישראל, אלפי מאומתים חדשים ביום, מאות חולים קשים וקריטיים, מאות מונשמים, עשרות מתים מדי יום, חלקם צעירים, ואתה, קודם כל שאתה מביא אותי רק לקראת סוף התוכנית, ואני חושב שהייתם את זה, לא, רגע, לא, אני רציני. עכשיו אתה רוצה לקרוא לי קונספירטור, בסוף אתה מדבר על רגע. אתה, כל הבילדאפ הזה, עכשיו הדבר החשוב, עכשיו הדבר החשוב, ברצינות. אתה באמת קונספירטור. במה? בהכל אתה קונספירטור. אני אסביר לך במה. רגע, אני תומך בחיסונים. קודם כל. אני קורא לציבור ללכת להתחסן. לא, תתן לי לענות. ראשית, לקח זמן עד שנהיית בעד חיסונים. שקר. ואפילו אחוז אחד מזה אני לוקח על עצמי, כי הרבה תוכניות ישבתי איתך פה, וניסינו לשכנע אותך להתחסן, והיו לך המון טיעונים. כבר שכחת את זה. לא, אני אמרתי שאני... אתה יודע כמה רע הוא דיבר פה נגד חיסונים? לא, כנרת היא בעדי. אני תמיד בעד. לפני דיברו על החיסונים. לא, ברצינות, אגב, אני רציני. תן לענות לך. לפני שפייזר הגיע לפה, שדיברו על חיסונים באופן כללי, אני אמרתי, אני רוצה להמתין לראות. נכון,
נכון. טוב, לא ידעתי. שפייזר הגיע. לא, לא, רגע, שפייזר הגיע. לא, לא, בסדר. אני התחסנתי די מהר, די ראשון. אני בעד החיסונים. ואפילו היום צייצת ללך ולהתחסן, ראיתי. נכון. מצוין. נכון. מצוין. אבל נמשיך הלאה, כי אתה לא מרכז העולם. שנייה, אני אסביר לך משהו. אני אגיד לך משהו, אתה לא מרכז העולם. מישהו עושה לו פה בית ספר. אז בוא נדבר על הקורונה. בוא נדבר על החיסונים. אוקיי. כי רצו שאני אדבר היום, וזה נושא חם, יש לו גם זווית משפטית אדירה. כן. על מה צריך לעשות מול מי שלא מתחסן. שנייה, אני אפילו לא אקרא להם רק מתנגדי חיסון, כי יש גם תופעה של אדישי חיסון, מאססי חיסון. זה לא רק אנשים שהם נחושים לא להתחסן. נכון. למשל, ריקלין, חצי מהמורים לא התחסנו, ואתם יודעים שבבתי החולים, בין 20-30% מהרופאים והאחיות לא התחסנו. רופאים ואחיות, חלקם מטפלים בחולים קשה, אפילו אולי חולי קורונה, למרות שלא בדקתי עם כל הצוות במחלקות הקורונה. הבנתי מה עשית פה, אתה תדע לך, אתה מאוד מתוחכם. אבל זו שערוריה. אתה עלית להתקפה כדי להתחמק מכל השאלות הקשות. תקפת אותי. איזה שאלות קשות? יש לך לשאול אותי שאלות קשות? כן, למשל. רגע, לא, אבל היינו שומרים במכון ויצמן. היינו בנושא חשוב, אני רוצה שכנרת תענה לו. אתם מבזבזים לי את הזמן. כי ריקל חושב שהוא במרכז. לא, אבל אתם... באמת אתה חושב. יש לך שאלה מרכזית יותר מהמשפט. אבל האמת שאתה במרכז. אתם מבזבזים את הזמן לציבור. לא במרכז המפה, במרכז העניינים. אבל יש כאן סוגיה באמת, סוגיה משמעותית. מאוד, מאוד. שבאה ואומרת, תקשיב, האם אני עכשיו מאפשר לאנשים שלא התחסנו לבוא במגע עם אנשים שכן התחסנו? התשובה היא כן משפטית. אתה לא יכול לנועד. אבל אני אענה לך, האם ידעת שבניו יורק, שאת כל כך כמהה להגיע אליה, הרבה לפני הקורונה, ריקלין... בדיחה אגב. זה לא בדיחה. לא, לא בדיחה. ניו יורק? אז זה בדיוק מה שאני... ניו יורק שוממה. אז זה בדיוק מה שאני מספרת לו לפני. אבל אם ניתן פה קרדיט לתוכנית אחרת, אז בתוכנית של אלי ציפורי בגלי ישראל, היא ראיינה אותי חצי שעה, איך להגיע עכשיו למנהטן, אבל דעתי כבר זה עבר לך. לא, ואז אני מתקשרת לחברה במנהטן, והיא יוצאת החוצה ומצלמת להתמנהטן. חבר'ה, אפשר להגיע לנושא העיקרי, שהוא לא ניו יורק ולא המשפטים? לא, רגע, רגע, בניו יורק, שנייה, לפני הקורונה, בשפעת, בחיסוני השפעת, אסרו על רופאים ואחיות להיכנס לבתי חולים למי שסרב להתחסן. והאם צריך לעשות את זה פה? אני אגב חושב שכן. אבל אם אתה תעשה את זה פה, אתה תפגע בחולים, כי אנחנו צריכים פה צוותים רפואיים, אין מה לעשות. אבל מחוסנים אנחנו רוצים אותם. אוקיי, אתה חושב שכן ואתה חושב שלא. ואתה חושב? לא, אבל מה יכול לקרות? רגע, כנרת, אתם לוקחים את זה לצד. זה לא שאלה חשובה. מה השאלה חשובה? זה לא השאלה חשובה. מה השאלה חשובה היא שאנשים במכון ויצמן אומרים שהנגיף הבריטי לא רק שהוא יותר מהיר, הוא גם יותר אלים. ויותר מסוכן, ויותר נכון. ויותר מסוכן. נכון. ושיש התחברות של הנגיף הבריטי עם המוטציה נכון, הדרום אפריקאי. נכון. נדמה לי 484 זה נכון, שנה המוטציה. נכון. ויש דאגה מאוד גדולה. שהחיסון לא יגן מפניו. נכון. נכון. אבל אם החיסון נכון. מגן גם עכשיו, על המוטציה... עכשיו, אחרי כל מנגוני ההגנה שעשית, נו, תענה מה, לזה. אני מייצג פה את פייזר? מה מנגוני ההגנה? אבל עכשיו נראה, בדיווח את הזה... את מונעת לנהל דיון בנושא לא, הכי חשוב. לא נכון. עכשיו בדיווח הזה אתם פגעתם בחיסונים. נכון. אני אסביר לך למה. אתה צודק. כי אתה עכשיו אמרת לאנשים, תקשיבו, בדרך לפה ממילא, מוטציה... ממילא לא יעזור. זה לא יגיב, זה לא נכון מה שעשית. אני חושב שהציבור לא מטומטם, לא. מה שאת עושה זה הסתרה. לא, אני לא מסתירה. תני להגיד משפט, תני להשחיל. אני חושב שהציבור שומע על הדברים האלה, ולכן צריך לקיים דיון, שבסופו של הדיון, מה שאני תכננתי להגיד, זה למרות זאת, תתחסנו. למה? כי גם זה מספיק לחצי שנה, חשוב מאוד להתחסן. ברור. אבל צריך לדבר על הדברים. אבל אתה אומר שזה לא יעמוד את המוטציה החדשה 484. לא עכשיו, לא, את 484 זה עומד בינתיים גם אם יותר מוחלש. אבל אמורה להגיע חלילה יותר מוטציה חדשה. לא, בסדר. אבל צריך לדבר על זה עם האנשים. אבל גם השפעה. מה אתם עושים? לא מדבר. לא, לא, לא. אתם מדברים על טיעונים משפטיים. האופן שבו הצגת את זה מפחיד אנשים מלהתחסן ומרתיע. נכון, אני מסכימה. לא, ותן לי להגיד לך משהו. אחד, לכו להתחסן. שתיים, פייזר כבר מתכננת ובונה מנה שלישית של חיסון, שכנראה תיתן תשובה, בוא נקווה, גם למוטציות החדשות, מנה שלישית. ואגב, מדברים באנגליה גם למנה רביעית וחמישית, שיהיו, תצטרכו כל חודשיים, שלושה, לקבל מנה. אז נראה לך שאפשר לחסן. לא, אז אסור לקיים דיון. לא, צריך לקיים דיון. לא, שימא, אתה אמרת מה יקרה. יהיה כך וכך, פייזר עושים, ואתם נמנעים לקיים דיון כי אתה לא רוצה לפריט הציבור. לא, לא, שמעון, שמעון, אני לא מסכימה. לא, אתה לא רציני. לא, באמת, אתה לא רציני. אתה בולשביק. אתה לא...
קטן. אתם יכולים... בואו ניקח את זה למקום הענייני שלו. יאללה. תקשיבו, כל חודשיים נראה לך עכשיו שמיליונים אנשים עכשיו יצעדו לקופות חולים הלוך ושוב להתחסן. השאלה האחרת היא נשאלת היא, האם במקום, רגע, האם במקום, לא במקום, בנוסף לחיסונים, יש מישהו שמתחיל לטפל בתרופה, ועוד שאלה קטנה, האם זה לא כך גם במוטציות של השפעות? הרי גם כן בשפעת, כל הזמן יש שפעת שהיא מוטציה אחרת וחדשה. חבר'ה, אנחנו רוצים לצאת לפרסומת הצערי. לא, משפט אחד. לא, שנייה, במקום משפט אחד. כן, יש שם חברת תרופות ישראלית שהודיעה היום לבורסה שהיא מצליחה לפתח תרופה לדעתי בסוף. בורסה זה כלכלי, זה לא בריאותי. ברגע שאתה אמרת שיצטרכו חיסון שלישי, רביעי וחמישי, אתה הפחת את האנשים... וגם שישי. אתה הפחת את האנשים יותר מקומם. לא נכון. אתה הפחת את האנשים יותר מקומם. לא נכון, והנה הדרך שלך לעשות קונספירציה. הנה הדרך שלך. הנה הדרך שלך. תודה רבה. לא, אני נשאר כאן. אתה יכול להישאר. פרסומות. באופן חריג, מאז תולדות התוכנית ריקלין ושות, ביקשנו מרן רזניק להישאר פה. מאז בריאת האדם, כן. ואנחנו מתנצלים לפני מאי גולן, כי יש פה בלגן גדול בתוכנית. אני רוצה להמשיך לדבר איתך, כי הנושא הזה מאוד חשוב. אני רוצה להגיד את עמדתי, כי היה נראה, אנחנו מצחוק, הנושא פה הוא חיי אדם. דיני נפשות. קודם כל, דיני נפשות אמיתיים. קודם כל, אני רוצה להגיד ששלושתנו מסכימים וחושבים שכולם חייבים ללכת להתחסן וכמה שיותר מהר. נכון. זה נכון? כן. אנחנו מנסים לתרחש אירועים בהתאם לזה, אבל קודם כל זה הבסיס לכל הדיון שלנו. אוקיי. זה שיהיה ברור, מוסכם? לחלוטין, ועוד איך. יופי. עכשיו אני רוצה, חשבתי שנקיים דיון על כך, שיש מוטציות, הציבור שומע מוטציות. נכון. וגם עם תקשורת שבעיניי רוצה לפגוע בראש הממשלה. אוקיי. והיא לא קוראת לכל הציבור ללכת להתחסן, הציבור אוקיי. קצת מבולבל. אוקיי. אני שואל אותך, רן רזניק, מה אתה אומר לציבור, איך אתה מרגיע אותו בנושא המוטציות? אוקיי. אז אני אגיד שכל המידע שיש לנו עכשיו ועד עכשיו, מכל ארגוני הבריאות, משרדי הבריאות וגם חברות התרופות, החיסון שקיים היום, החיסון של פייזר, גם של מודרנה, בישראל זה רק פייזר בינתיים, עובד מול, יודע לתקוף, יודע להגן מפני המוטציות. המוטציות הקיימות. כולן, דקה, החשד שעולה מדי פעם, והחשד הכי אקטואלי, הוא שילוב של המוטציה הבריטית והדרום אפריקאית, שם מדענים ורופאים חוששים שהחיסון לא יהיה מספיק חזק או מגן מפניו, ולזה עוד אין לנו תשובה. אבל, החיסון... אנחנו קונים זמן... ובזמן הזה שאנחנו קונים את הזמן, ראשית אנחנו בינתיים מגנים הגנה חזקה מאוד על רוב האוכלוסייה. וצריך להגיד דבר ש... לא, בחיסון הקיים. הגנה חזקה על רוב האוכלוסייה. אנחנו ראינו אנשים ש... צריך להגיד משהו מאוד חשוב. המדענים טוענים שככל שיש יותר נדבקים, המוטציות יכולות לפתח יותר מוטציות. נכון. וככל שאנחנו מונים את ההדבקה, זה לא סתם שאנחנו רק דואגים לחולים ולנפטרים, אנחנו מצמצמים את מספר האנשים... וככה אנחנו עשויים לצמצם את מספר המוטציות. אנחנו מקטינים את הסיכון של המוטציות. מקטינים את הסיכון להתפתחות או האצת המוטציות. ולכן כל כך חשוב להתחסן. הנה עוד סיבה להתחסן. וגם אני רוצה לשאול, להגיד פה משהו, שאנחנו ראינו את זה גם בדיווחים בתקשורת אגב, שגם אנשים שחלו אחרי החיסון השני, מבוגרים ככל שיהיו. זה עבר. זה עבר דרכם. זה נקודה מאוד חשובה. זה עבר דרכם, זאת אומרת... זה מונע מהם מחלה קשה או מוות. בדיוק, וראינו, ואנחנו רואים באמת את התחלואה הרבה, ואת מספר המתים שיש. זאת אומרת, זה אנשים שלא התחסנו במנה השנייה. עוד לא הספיקו להתחסן. עוד לא הספיקו להתחסן במנה השנייה. זאת אומרת, זה דברים שצריכים, אנשים צריכים להביא אותם לפתח. אני אגיד לך משהו, אחרי המנה השנייה, הרגשתי חולשה. הו ותו לא. גם אני. עכשיו, ואם אני לוקחת הסיכון הזה, שאני לא אדביק אנשים מבוגרים סביבי, ואני בעצמי לא אכלה במחלה הנוראית הזאת, אני אומרת החולשה הזאת של הכמה שעות האלה עם שני כדורי אקמול שעברה בי אף שווה את זה, וגם שווה חום של 24 שעות. יותר מזה אני אגיד לכם, אני רוצה לחזק את שניכם, דווקא בגלל שעכשיו המגפה, הקורונה פוגעת יותר בצעירים, הרבה יותר מהגל הראשון והשני, וצעירים גם נפטרים. אני ליוויתי השבוע משפחה של בחור בן 48 עם שתי בנות קטנות שנפטר מקורונה.
אגב, בדיבור שגם הוא לדעתי לא תמיד מוסרי, הוא גם ללא מחלות רקע, כי יש תמיד את הדיבור הזה, כן מחלות רקע, לא מחלות רקע, הוא גם ללא מחלות רקע. כך שהחיסון גם יציל אתכם מתחלואה קשה וממוות, זה דיני נפשות, גם ציבורית יקטין את הסיכוי להתפתחות מוטציות. מדובר בתהליך מאוד ארוך. אנחנו לא, זה לא ייגמר עוד חודש, חודשיים כנראה. נכון. ואל תכעסו עליי, אני מאמין שבסופו של דבר, עוד הרבה זמן, לא כועסים בכלל. תוך כדי זה שצריך להתחסן, יכול להיות שבסוף מה שיציל אותנו זה תרופה ולא חיסון. אגב, אני רק רוצה להגיד משהו בעניין הזה. תראה כמה אנחנו חצופים, כמה אנחנו חצופים, יושבים פה חצופים, לא אנחנו שלושתנו, כי אנחנו התחסנו. אני יודע מה את הולכת להגיד. אני אומרת לך, בחול אנשים מבצעים הגרלות כדי להיכנס לקבל חיסון. נכון. ופה אנחנו זורקים חיסונים. זו החוצפה, זו החוצפה מספר אחת. אנשים בעולם משוועים לחיסונים ולא נותנים להם, כי אין, כי המדינות שלהם לא דאגו. אנשים בעולם מקנים בישראל, אנשים בעולם מקנים בישראל במבצע החיסונים שלה. מה זה מקנים ומשלבים? ויש כאלה שרוצים לבוא לפה. חברים, לכו להתחסן. רן רזניק, לך תתחסן. וואו, התחסנתי, אני אחרי מנה שנייה. אתה? כמה ימים אחרי זה? גם אני אחרי מנה שנייה. אני שבוע אחרי מנה שנייה. אתה? שבוע אחרי מנה שנייה. אז אני יכול לנשק אותך כבר, ורגע ואז. אני מוותר על זה, תודה רבה. תודה, רגע, סליחה. תודה רבה, באמת. רגע, מה, רגע, סליחה, דקה. תתנצל על זה שאמרת קונספירטור. כנרת בראש. תודה רבה לך, נעמתי מאוד. בפעם הבאה תעשו טיעונים אתיים, משפטיים. במקום אחר, במקום אחר. ועכשיו, אנחנו עוברים לאריה הגדול. אראל סגל ולהקתו. אראל, ויוטה שלזינגר. שלום לך שמעון, גם אני לא רוצה. שלזינגר ברגל קרושה. גם יהודה רגל קרושה שלזינגר, וגם אני לא רוצה לנשק אותך, וגם אני עברתי חיסון שני היום, וגם אני הולך לדבר עכשיו על החיסונים בכעס גדול. תודה רבה שמעון.